האוטומט הזה בחדר מדרגות. זה אוטומט אחר ממה שראיתי לכם קודם בסרטון. כאן אני שמתי לו גם מגן. רצוי לשים מגן, כי אז במקרה של תקלה במנורות, במקרה של קצר, הוא לא ידפוק לי את האוטומט של החדר מדרגות. מה שחשוב זה האפס הזה. זה האפס שחוזר מהמתגים ונכנס לי כאן. עכשיו לבדיקה, מה שאני עושה, יש לי כאן מנורה עם כבל ארוך, שאני מחבר את האפס שלה לאפס הזה של שחוזר לי מהמתגים של המדרגות. האפס הזה כאן, ופאזה אני נותן לה פאזה קבועה, ואת המנורה הזאת אני אשים לי כאן בחוץ על הגדר. זה מה שאני עשיתי, שמתי את זה בחוץ על הגדר, וזה מקל עליי לראות שאני אהיה למעלה בקומות. אתם רואים יש פה שלוש קומות למשל, אז שאני אהיה למעלה בקומות אני לא אצטרך לרוץ כל הזמן ללוח ולראות אם יש לי אפס, או אם יש לי אפס קבוע כל הזמן ומתי הוא נסגר. אני אראה על המנורה, ברגע שהמנורה עובדת כל הזמן אז יש קצר באחד המתגים. יש שתי תקלות שיכולות להיות, שהאוטומט הזה דפוק והוא כל הזמן נותן לי פאזה בלי קשר לקטע הזה שאם הוא נותן לי אפס או לא נותן לי אפס, הוא נותן פאזה כל הזמן, ואז הוא, זה אומר שהמכשיר הוא נדפק. כאילו ברגע שאני אשחרר את האפס מפה, האפס שחוזר לי מהמתגים, ואני אשחרר אותו מהאוטומט ועדיין יהיה לי אור, זה אומר שהאוטומט הזה הוא לא תקין. כמובן אני חייב לוודות שכאן הוא נמצא על מצב של שעון ולא על מצב שהוא כל הזמן דרוך. זהו. אוקיי, אני עכשיו למעלה. אני ביטאתי כבר שהבעיה היא לא באוטומט של החדר מדרגות, כי ניתקתי לו את האפס וראיתי שהוא ממשיך לעבוד. אז המסקנה שאחד המתגים הוא עושה קצר. אחד המתגים כל הזמן נותן לו אפס. אז אני שמתי את המנורה למטה על אחד השיחים שמה, ועכשיו אני ניגש באחד הקומות לבדוק איפה הבעיה. עכשיו אני לא מתחיל לפתוח את כל המתגים, כי יש גם מתגים בתוך הדירות, ואני לא רוצה סתם להטריד אנשים ולבלבל להם את המוח ולהתחיל לפתוח פה מלא מתגים. אז מה שאני עושה, אני איפה שהמנורה, תמיד יש לנו את הקופסת חיבורים. עכשיו אני ניגש למנורה כאן, ואני, תסתכלו כאן, יש לנו כאן אפס חוט שחור שנכנס, סליחה זה המתג השמאלי כאן, וכחול יוצא ממנו. אותו הדבר יש לי שניים כאן, כי יש אחד שנכנס לתוך הדירה ואחד מחוץ לדירה. אותו הדבר לדירה שנמצאת כאן משמאל, יש לי כאן מתג של חדר מדרגות, יש לי אחד בפנים ואחד בחוץ. אותו דבר כאן יש לי, אתם רואים? לא יודע אם רואים, אבל יש לי שניים פה, אחד שמאלה ואחד ימינה. אז מה שאני אעשה, אני נתק את החוט הכחול מכל מקום ואני אראה איפה הבעיה. עכשיו יש עוד חוט כחול שממשיך הלאה, אתם רואים כאן? ממשיך הלאה, בו אני לא צריך לגעת. אני מנתק את החוט הכחול, בודק, הולך שם על החלון, בודק אם המנורה נכבד. אם המנורה לא נכבד, אז זה לא הבעיה. אני מתחיל מלמעלה, אני כרגע בקומה העליונה, עד שאני אתקל באיזה מקום ששם אני נתק את החוט הכחול, ואז אני אראה את המנורה נכבד. וככה אני אזהה שבדירה הזאת המפסק שנמצא על הקיר, שהוא למעשה מנתק בין מנתק את האפס, אז הוא עושה לי את הבעיות. ואז ברגע שאני אגיע לדירה, אני אפנה לדייר ואני אבקש ממנו להיכנס בדירה, כי אני לא יודע אם זה בפנים או בחוץ. קודם כל אני אנסה בחוץ כמובן, אם זה לא בחוץ אז זה בתוך הבית, אני אקרא לדייר, הוא יפתח לי את הדלת, וככה אני לא צריך להטריד את כל הדיירים, יכול לעשות את העבודה מבחוץ, ורק במקרה הצורך לבקש מדייר שיפתח לי את הדלת. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם.
בעיה שאור נדלק קבוע בחדר מדרגות, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון ולהתראות בסרטון הבא.